בדיוק חזרתי מימון, כן. היה אחלה אימון. וואי! יש לי פה משהו על המיטה, אני אדבר איתך עוד מעט. Sometimes the world doesn't need another hero. Sometimes what it needs זוכר שירים בגן כשהייתי ילד איך שפן כל כך קטן קיבל נזלת בין ערים ובסלעים טסנו ברכבת טוב לשיר היה נעים לקום וגם לשבת טוב לשיר היה נעים לקום וגם לשבת שלום לכל הדובים שלי אז כמו שאתם יודעים וזוכרים, מאז שכולכם הייתם קטנים והגעתם אליי, תמיד ערכנו היכרות אחד לשני. והיום אנחנו מארחים ומקבלים למשפחתנו דובון חדש, אז אני רוצה שנחגוג לו כפי שהיינו עושים תמיד. ובואו אני אכיר לכם את הדובון החדש, טובי, תגידו שלום. יופי, יפה, בואו נבכות קצת. יום הולדת, היום יום הולדת